תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים רש למד ג' רש למד ד'. אנחנו נמצאים בעמוד רש למד ב'. התחלנו את פרק ד' בשיעור הקודם, בו אנחנו רוצים להבהיר את המהלך בין אור חוזר היורד לבין הרשימות שנשארו במדרגה, שביניהם יש הקאה. בין אור חוזר היורד לבין הרשימות שהם מייצרים ניצוצים, שעל הניצוצים האלה נלמד קצת היום, ונראה שהם מהווים את הכלי דנקבה או את האותיות לפרצוף הבא. התחלנו לדבר על המהלכות, שאמרנו שהיא נקראת אספקלריה דלא נערה, דהיינו בהתפשטות ב' כל אור מאיר בכלי שהוא לא ממש הכלי שהיה שלו, של האור המשוייך לא בפרצוף הקודם. למשל, כשגלגלת הזדקך, הפרצוף הזדקך, אז ישרו כלים ריקנים. יש כלי דקטר, כלי דחוכמה וכן הלאה. וכאשר הגיעה התפשטות ב' שגובה הקומה הוא רק עד גובה קומה דחוכמה, אז אור החוכמה עיר בכלי דקטר, ואור הבינה עיר בכלי דחוכמה וכן הלאה. ואז יצא שאור המלכות עיר ביסוד. והמלכות עצמה, כפי שמלכות, לא היה אור שעיר בה, ובשל כך היא מלכות שלא מהירה. זה היה הסבר ראשון. הסבר שני, אמר שבכלי המלכות לא נשאר רשימה עוד להתלבשות להעיר בכלי שלה, כי לא היה לה אור ישר. אבל משהו צריך להעיר את הכלי שלה, היא לא יכולה להיות בלי הערה של הכלי שלה. ומה שמאיר בה זה הרשימו שנשאר בכלי די יסוד, שהוא מאיר לה מרחוק לכלי שלה, ובזה הוא מחיה את הכלי של המלכות. זה האופן שני, למה המלכות נקראת אספקלריה דלא נערה, ואפשר לומר שזה דבר אחד. דהיינו, מצד אחד, מסביר מה המציאות של האור, שכל אור מאיר באור העליון, מצד שני מסביר מצד התוצאה. דהיינו, התוצאה היא שהרשימה עוד יסוד, הוא זה שמאיר גם למלכות. ומפה אנחנו ממשיכים בעוד ג', כותרת של עוד ג'. זיווג דעקה בין אור חוזר היורד מן היסוד אל המלכות, ובין אור א' של המלכות העולה. עוד ג', וכשעלה אור המלכות אל היסוד, היה יסוד מהיר בכלי של המלכות. כיצד? הרי היסוד, הרשימה פניה למעלה. מדוע? כי רוצה להתחבר עם האור שהיה משוייך אליה קודם. אור הכללי שאיר במדרגה נקרא אור הזך. אחרי הביטוש, האור הסתלק. הרשימה, יש לה שאיפה לחזור ולהתחבר עם האור שנמצא עכשיו מחוץ למדרגה. אז הרשימה פניה למעלה. עכשיו, אם הרשימה של היסוד פניה למעלה, והיא צריכה להעיר אחורה, למלכות, אז היא מירה דרך אחוריה, כי פניה למעלה. לכן אומר, מלכות דרך אחוריים שלו, של היסוד. בסוד האור חוזר, ואז אור חוזר היורד בכלי של המלכות, פוגע באור עצמו הראשון של המלכות העולה למעלה. ובתש דה בדה. ביטשו זה בזה, וירדו ניצוצין מן האור חוזר היורד בכלי של המלכות. קצת קשה, מי זה האור של המלכות שעולה? הרי אם אמרנו שלמלכות אין אור משל עצמה, אז מי זה האור הזה שעולה? ואם תאמר שזה רק רשימה, הרי אמרת שאין הרשימה. ואם זה האור הראשון, אז הרי האור של היסוד לכאורה הסתלק לפני שהסתלק האור של המלכות, שהוא רק אור הנפש. בואו נראה למטה. אומר לנו בעוד ב' באור פנימי, על מה שכתוב למעלה, היה יסוד מאיר בכלי של המלכות דרך האחוריים שלו. כבר נדבר שכל הקומות היוצאות בדרך הזדקחות, הן נבחנות לאור חוזר ודין. מדוע? מסביר. אף על פי שיש בהן אור, גם אור ישר. הרי שהתפשטות ממעלה למטה. כשאני מסתכל על קומת הנקודות, למשל בציור הזה,
אז אנחנו רואים שגם בקומת הנקודות, למשל בג' של ד', יש זיווג דעקה ויש התפשטות של אור ישר ממעלה למטה, עד שמגיע לתמרום. אותו דבר מבחינה ב' וכן הלאה. אז יש אור ישר. אז למה זה נקרא אור חוזר ודין? למה אנחנו אומרים שזה אור חוזר? כי זה בדרך הסתלקות. כבר דיברנו מזה. אז הוא אומר, אלא כיוון, עברנו לעמוד רשלמת ג', אלא כיוון שנמשכות אותן מדרגות של הנקודות דרך אחורה, אם דיינו בדרך הזדקחות האוביות שנקרא פנים, על כן גם האור ישר נבחר לבחינת דין. לנו, מה הכלל של המדרגה של הנקודות? דרך של הסתלקות. ולכן גם האור ישר שנמצא פרט שכפוף לאותו כלל של הנקודות, שהוא בדרך הסתלקות. לכן גם האור ישר שם הוא בבחינת אור חוזר ודין. וזה המאור. עד לפה הבנו למה האור חוזר הזה הוא בחינת דין. וזה המאור, היסוד מאיר בכלי של המלכות דרך האחוריים של היסוד. כך כתוב למעלה ומסביר. אשר כל העשר ספירות האלו, האור ישר והאור חוזר יחד, אין בחינת אחוריים. מה זה אלו? דהיינו של קומות הנקודות. אומנם, מלבד זה יש להבין אשר כל האור היורד מהיסוד לכלי מלכות הוא כולו אור חוזר ואין בו מאור ישר כלום. למה? כי בהיות הזיווג והמסך בכלי היסוד עדיין מבחינה ג', הרי המסך הזה מעכב על האור ישר שלא התפשט ממנו כלום מבחינה ג' הוא למטה, ונמצא שכל מה שיורד מהיסוד לכלי מלכות הוא רק אור חוזר ולא אור ישר. למה? כי אי אפשר שירד אור ישר למטה. וזה שמוסיף הרב ומדייק בסוד אור חוזר כאמור. אז הוא אומר פה שני דברים. א', כל קומת האור הזה נקראת אור חוזר ודין. אבל גם באופן פרטי, מה שיורד מהיסוד למלכות הוא אור חוזר. למה? כי אם עכשיו המסך, או הטבור, המסך הדיגוף, נמצא במקום היסוד, אז לא יכול לרד ממנו למלכות, שנמצאת מתחת הטבור, אור ישר. כי הטבור עוצר את המדרגה שלא ייכנס אור למקום הזה. אז לא יכול לרדת למטה מטבור. זה כמו פרסה, כמו דבר שחוצץ. אור ישר, שהוא חוכמה, לא יכול לרדת מהמקום הזה. מה כן יורד? אור חוזר. אור חוזר, ודין. אז הבנו שני טעמים. מדוע נקרא שהיסוד מאיר דרך אחורה? א', כי הוא נקודות. אז זה נקרא דין וזה נקרא אחוריים. ב', היות ומלכות נמצאת למטה מיסוד, לכן אי אפשר להעיר למטה מטבור, אלא בחינת אור חוזר ולא בחינת אור ישר. ולכן אור חוזר הזה נקרא דין, כאור שבא למטה מטבור. ג' למעלה אומר, ואז אור חוזר היורד בכלי של המלכות פוגע באור עצמו הראשון של המלכות. העולה למעלה מסביר למטה שאור זה הוא בקומת כתר. איזה אור? האור הזה שהוא פוגש למטה, שהוא האור הראשון, הוא בקומת כתר. למה? כי מה שיצא מהמלכות הוא קומת כתר. אנחנו למדנו סדר של התפשטות אורות בכלים. ולמדנו, כמו שיש במיצג הזה, יש התפשטות אורות בכלים. אז כאשר מאיר אור הנפש, נאמר שזה קומת הטעמים. עכשיו קומת הטעמים מסתלקה. כשקומת הטעמים מסתלקת, זאת אומרת שמה שמאיר כרגע בקומת הנקודות זה רק אור חוכמה. אז כשיש רק אור חוכמה, אז מה שיוצא מהמדרגה זה מדרגת יחידה. היא יוצאת מהמדרגה, מדרגת חיה מהירה בכלי דקטר, ונשמה בחוכמה רוח בבינה, ונפש בתפארת, ואור המלכות הוא חסר אור. עכשיו כשבאה בחינה נוספת, שבחינה ג', אז בא מאיר אור הנפש. אז מה שיעיר למטה למלכות זה אור הנפש. אבל מה היה פה בנפש קודם? היה נפש גם. עכשיו בא להעיר נפש שנמצא ביסוד. אבל מה הוא מאיר למלכות? הוא מאיר נפש של בחינה ג' כי הוא בחינה ג' של ד'. כי הרי
קומת היסוד, ג' של ד' שבאה להעיר עכשיו, היא מהירה למקום הזה. במקום הזה היה קודם נפש, אבל איזה נפש? נפש של ד'. ולכן היסוד שמאיר במלכות, שהיא המקום הזה מחזה הטבור, הוא מאיר אור הנפש של ג', אור של ג', שהוא בבחינת אחוריים, אבל הוא פוגש פה רשימה של ד' במלכות. כי פה בכל הבחינה הזאת היא עיר ד', אז זה מה שהוא עיר. למה הוא לא מדבר איתי על מה שהוא מאיר לו בכל המקום הזה? למה רק במלכות? כי האור הזה התמלא חזרה באור של ג' של ד', אבל פה הוא מדבר איתי על המקום הריקני שלא התמלא באור, שבו נשאר רק עם רשימה ולא עם אור. במקום הריקני הזה עליו מאיר אור חוזר היורד מהטבור של ג' של ד' ומאיר למקום הזה. ואז הוא מאיר למקום שיש שם כתר. היה שם כתר. לכן הוא אומר, הוא חוזר היורד, משפיל האוביות הגדולה דבחינה ד'. אז עוד פעם, אור זה שיורד, אני קורא בעוד ג' למטה, הוא בקומת כתר, שהוא מחשיב את האוביות הגדולה יותר לבחינת פנים. והוא חוזר היורד, משפיל האוביות הגדולה לבחינת ד', הוא מעדיף לבחינה ג', זך ממנה, שהוא בסתירה לאור המלכות העולה. אך כן מבקשים זה בזה כאן. והדבר עוד בהסתכלות פנימית כאן. אז נוצר פה מעין מאבק. האור שבא עכשיו להעיר, שהוא בבחינה ג', הנקודה הראשונה שמאירה בבחינה ג', אבל היא מעדיפה את האור של בחינה ג'. אפשר גם לומר, ככה אנחנו לא ללמוד את זה פה, אבל אפשר בהמשך לומר, נראה את זה בחלק ה', שהאור שמגיע בכלל לאור של התפשטות ב', אבל בינתיים נלמד ככה. האור שמאיר בג' של ד' הוא אור של ג', והוא בא לרשימות של ד'. הרשימה של ד' אומרת, ד' זה דבר יותר חשוב. וג' אומרת, אבל אני, יש לי ממשות. ג' עכשיו אצלי יותר חשוב. אתה מספר לי על מה שאכלת אתמול שהיה סטייק טעים, והיום אתה אומר, אני אוכל רק אוף ולא סטייק, אבל עכשיו יש לי מה לאכול. אני מעדיף עכשיו לאכול אוף, מאשר להישאר עם הזיכרון של הסטייק הטעים מאתמול. אז מה לעדיף? אבל לא, עד שלא יהיה לי סטייק אני לא אוכל. והשני אומר, לא, אני מספיק לי אוף. עדיף לי אוף ממשי מזיכרון של סטייק. או עדיף לי רב ממשי מזיכרון של רב, שהיה רב גדול, אבל רב של פעם. לא רב ממשי. ומה להעדיף? בסטייק קל לדעת, אבל ברב מה להגיד? הרי אני רואה שיותר קטן מהרב הקודם. וזה תמיד היה קשה לקבל רב חדש, לעומת רב קודם, שוודאי היה יותר גדול, בדרך כלל. אז יש ביניהם הקה, עוד ד', וירדו ניצוצין מהאור חוזר. מסביר. אור פנימי. ונקראו ניצוצין משום הדמיון אל הניצוצין היוצאים מתחת הפטיש, דהתנהרו שהאירו ונדחו לתמיד. זאת אומרת, זה כמו, ראיתם עם מלחם פעם, מלחמים, יש ניצוצין ונכבים ממיד. כמו שנדבר בזוהר, אומנם אין למשל דומה לנמשל לגמרי, כי הניצוצין היוצאים תחת הפטיש מהירים כרגע ונאבדים תכף, ולא נדע מקומם איה. משל כן אלו ניצוצין שבכאן, וכן הרפך ניצוצין, אף על פי שנכבו תכף להעיר במדרגה, מחמת הסתלקות הזיווג לבחינה יותר עליונה, שהיא הבחינה ב', אם כל זה לא נאבדו משם. למה? כי זה ניצוצין דקדושה. כי אין נהדר ברוך אני כנודע. ועצמותן וממשיותן נשארו שמה, אשר אחר כך חזרו לאיתנם בעת שהגיע לשם התפשטות ב' במקומו, והם הנקראים, מה שכותב וממשיותן נשארו שמה, והם הנקראים, איך הם נקראים? תזכירו לי. איך הם נקראים? זה כמובן אותיות. אותי, למעלה כתוב,
היורד בכלי של המלכות, והוא אור האב, הנשאר למטה, אחר הסתכלות התפשטות א'. וירדו מן האור חוזר היורד בכלי של המלכות, כתוב למעלה. עוד פעם, למטה, הוא אור האב, הנשאר למטה, אחר הסתלקות להתפשטות א'. והוא עצם הכלים השייכים להתפשטות א' דה הקודם, אשר שם הניחו האורות את הרשימות שלהם. ושם נפלו הניצוצים מהאור חוזר היורד. אז מי זה אור האב, הנשאר למטה, אחר הסתלקות להתפשטות א'? למדנו. כאשר הייתה הסתלקות המדרגה, הסתלקות האור, אז האור הסתלק, אבל הכלי נשאר כשבתוכו רשימות. יש רשימות מהנקודות שהן נקראים אותיות, ויש רשימות מהאור ישר שנקראים תגים. אז האור האב שנשאר למטה אחר הסתלקות התפשטות א', זה הכלי. ואור האב של הרשימה זה נקרא ניצוצים. תכף נראה מה זה. אז הניצוצים מהאור חוזר היורד, שהם אלה הסגולים, הם נשארו בכלי. באיזה כלי מדובר? לכאורה המדרגה הקודמת הסתלקה, אבל נשאר כלי ריק. הכלי הריק שנשאר אחר הסתלקות האור הזך מהמדרגה, אז נשאר עדיין כלי, והכלי הזה שנשאר הוא נקרא אור האב. מכיוון שכשהתפשטה המדרגה התחלקה, יש לנו האור עצמו נקרא, שהתפשט במדרגה נקרא אור הזך, והכלי נקרא אור האב. אז אור האב נשאר במדרגה, זה לא אור, זה הכלי. וזה הסביר לנו את הזיווג שהיה בין אור חוזר היורד לבין הרשימה, ומה נשאר? עוד לא גמר את ההסבר. שאלה על אור פנימי י"ג, אנחנו אומרים שהאור החדש שהגיע למדרגה הוא ג' של ד' והוא בוטש באור של ד'. אנחנו אומרים שזה, אנחנו מדברים על מקום שהסתלק משם האור, ואמרנו שאסור לקבל שם אור יותר. היה ביטוש. אור ישר אסור. אור חוזר מותר. עוד ד'. כלי היסוד נעשה מן הניצוצין שנפלו מהקעת האור עבד דרך אחוריו ברשימה. והתגין עשו מהרשימה מהירה מרחוק. אז מה אני רוצה להסביר לנו עכשיו? הסברת לי באות הקודמת שיש ניצוצים שנשארו בכלים. הסברת לי שהכלים זה אור האב הכללי. אבל מה זה הניצוצים האלה? ממה זה נובע? אגב כך יסביר לנו גם מה זה התגין. אומר כך, כשעלה יסוד, הניח רשימו במקומו. גם היסוד עכשיו עלה. וכשבא האור לו, וכשבא האור לא דרך אחוריו, מאיפה? מההוד שמעליו. בא דרך אחוריו, אליו אל היסוד, אז יקע בזה הרשימו. ונפלו ממנו ניצוצים. ונעשו מהם בחינת כלי של היסוד. ואז אותו הרשימו. היה מאיר בכלי זה מרחוק. ולא נכנס בתוכו. והוא סוד התגין. איזה אור העיר בו מרחוק? מה שהיה בו רשימות קודם, מאור ישר, יצא מחוץ לכלי. העיר בסוד תגין, דהיינו מרחוק, מחוץ למדרגה. ומה שהעיר בו, זה אותו ניצוצין שבאו מההקעה בין אור חוזר היורד לבין הרשימה שהייתה שם. נראה את אות וב למטה. אומר, היינו להתפשטות בית. כי אומר, נעשו מהם מבחינת כלי של היסוד. איזה כלי? בכלי להתפשטות בית. הבא לאחר מכן, שנקרא פרצוף אבדק. אבל כלי היסוד של העקודים שבכאן,
הוא נעשה מאורע, אבל נשאר למטה, אחר הסתלקות, התפשטות א', כנל בדיבור הסמור. מה הוא אומר? הוא אמר לנו למעלה, שמניצוצין נעשו כלי של היסוד. אז הוא אומר, בואו לא נתבלבל. יש פה שני סוגי כלים. כאשר, למשל, זה הכלי של היסוד. נגיד, אור היסוד, מאיר בכלי. והאור מסתלק מחוץ למדרגה. נשאר כלי, זה הכלי של היסוד. כן, אבל זה הכלי של המדרגה הזאת. אחר כך יבוא פרצוף אחר, פרצוף תלת ג' והניצוצין האלה שנשארים במדרגה, הם אלה שמהווים כלי, אבל הפרצוף הבא שיבוא. הכלי של הפרצוף הזה זה באמת אוריו. אבל נשאר בו רשימות לכלי הבא. הרשימות לכלי, לפרצוף הבא שיגיע, זה אותם ניצוצין שנשארו. עכשיו בואו נבין את זה קצת מבחינה נפשית, שיהיה לנו מושג על מה מדברים. אדם יש לו, לאדם יש חוויה מסוימת. החוויה המסוימת הזאת, נאמר, הוא מנגן על מנדולינה. אז נאמר, בן אדם מנגן על כלי מוזיקה. עכשיו סיים את הניגון, שם רושם, מאותה נגינה. הרושם שנשאר בו מאותה נגינה, זה הכלי שלו. דיינו, ההשתוקקות שלו לנגן והסתלקות האור השאירה שם הרשימה. זה הכלי שלו. רצון לנגן. שם הבן אדם הזה בא לאכול. לאכול. הרשימה הזאת שנשארה בו, יש בה איזשהו יש בה איזשהו חוויה שמהווה כלי או אפשרות לייצר כלי, איזושהי השתוקקות לאכילה. איך בדיוק שורה מוזיקה לאכילה? כרגע אנחנו לא יודעים. אבל היא מהווה כלי, כי כשאדם עובר חוויה, אז נשאר בו רושם. הרושם הזה שנוצר בו, הוא מהווה אצלו כלי לחוויה אחרת שהוא בא לעבור עכשיו. עכשיו הוא בא לאכול. משהו נשאר בו שמייצר את הכלי, איך אני אוכל? ממה אני אהנה? עכשיו, זה קל לנו להבין. בן אדם חוזר עצמני מהעבודה, בא הביתה, צועק על אשתו ועל הילדים שלו. למה? מה הקשר בין זה שרבת עם הבוס בעבודה, לבין זה או רבת עם מישהו בכביש שנסע לו בסדר, ואתה היית מאוד בסדר, ואתה בא הביתה וצועק על הילד שלך. למה? מה הוא עשה הילד, מסכן? הרי זה, שכלית זה לא קשור. אפילו שאתה מבין שזה לא קשור, אתה רואה שזה משפיע עליך. למה? כי זו מערכת אחת. מערכת נפשית אחת. אז קודם כל הבנו שיש רושם מחוויה אחת שנשאר באדם שמשפיע על החוויה הבאה. עכשיו אנחנו רוצים להבין מה נשאר במדרגה. נשאר רושם חיובי מהחוויה, ויש גם ניצוצין. מה זה הניצוצין האלה שנשארים? זה נקודה מאוד קצת קשה להבין. אבל כשיש חוויה חיובית לאדם, והיא מסתלקת ממנו לאט לאט, אז בדרך ההסתלקות יש מפגש של זומן חוויה של פרידה. חוויה של פרידה מותירה רושם מתוך זה שמצד אחד אני נפרד, מצד שני אני רוצה להישאר. זה הרבה קורה כשאתה נמצא על יד הדלת, על יד אדם אהוב, ואתה צריך ללכת מהמקום, והחוויה שלך מהמקום, אני רוצה להישאר פה, אני צריך ללכת. זה הרבה קורה לאנשים שזה גורם להם לאחר. למה? הם לא רוצים ללכת מהחוויה שהם נמצאים בה באותו רגע, אבל הם חייבים ללכת. אין ברירה, חייב לצאת מהמקום הזה. אבל אני רוצה להישאר שם. החוויה הזאת של מצד אחד הסתלקות מהמדרגה, אבל היא הכרח, מצד שני, התענוג שיש לי שם מפגיש בין שתי רצונות, שבין שתי הרצונות הללו, הרצון להסתלק מהמקום גובר, והוא משאיר רושם של אני רוצה לחזור למקום הזה. אבל לאותו מקום שהייתי קודם אני לא יכול לחזור, כן, עם מסך, אבל זה משאיר בי איזשהו רושם של מקום הביניים הזה, של ההעקה הזאת ביניהם, שזה נקרא ניצוצין. בין חוויית הפירוד, שזה ההסתלקות, שזה נקרא אור חוזר היורד, שמאיר לאותה חוויה חיובית, שהייתה לי מהשהות במקום הזה. והשהות במקום הזה הוא מקום חיובי.
זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות ספר שאני קורא, אני חייב לסגור אותו, כי אני צריך לצאת עכשיו לעבודה. אז אני חייב לסגור אותו. או שאני שחיתי בבריכה, והמציל אומר, סוגרים את הבריכה, אתה צריך לצאת. ביציאה שלי, אני עובר חוויה. החוויה הזאת של הנפרדות, או נפרדות מהעולם הזה, או נפרדות מפגישה, או מוות של מישהו, או מוות של חוויה, כל נושא ההיפרדות פה מצוי. איך נפרדים? איך ההיפרדות משאירה רושם? וכל הנפרדות שלנו מחוויות, נקודת הנפרדות היא מייצרת, איך אני מתייחס לנפרדות? היא מייצרת לי את הכלי הבא. עכשיו, אם הנפרדות היא נפרדות מתוך תודעה שאני הולך לייצר דבר חדש, אז היא תהפוך לחוויה חיובית שמאפשרת לי אמביציה ואתגר לייצר משהו חדש. אם הנפרדות הזאת באה מתוך איזושהי נקודת תסכול מאוד גדולה, אז היא כל הזמן תמשוך אותי לחזור לאותו מקום שהייתי קודם, אפילו שאני לא יכול ללכת לשם. ואז גם אם יהיה לי משהו חדש, אני לא אוכל לקבל אותו. לא יוכל להיות שלם איתו, למרות שהוא בונה אותי לעוד גוונים בחיי. ואז יצאתי מהבית לעבודה, אבל כל הזמן אני בעבודה, אבל אני מראש בבית. אז גם את העבודה אני לא עושה טוב. אבל אם יצאתי מהבית, מתוך הבנה ברורה ותודעה שלמה, שאני חייב לעזוב את הבית עכשיו, כי עכשיו אני בעבודה, אני חייב לסגור את הספר, כי אני צריך להיות בדרך לפגישה חשובה, וכן הלאה, אז אני יכול לחיות את אותו מקום, והנפרדות היא דווקא נותנת לי משהו חיובי. ואז האותיות זה לא דבר רע. אותיות מייצרות לי עוד חוכמה, עוד מדרגה, עוד הבנה, עוד משפט, עוד מאמר, עוד רעיון, עוד חוכמה. אבל פה צריכים ללמוד להיפרד. והלמידה הזאת של הנפרדות, פה אנחנו רואים אותה בעולם הקודים, בצורה הנפלאה, היפה שלה. שבירת הכלים אנחנו נראה אותה בצורה הלא יפה שלה. איך הקליפות השתלטו על הנפרדות ויצרו מן התסכולים. ועל ידי התפרדות לא נכונה, נגרמים לנו הרבה בעיות בחיים. כי נפרדות חייבת להיות, כי אתה בתנועה של התקדמות, ואז את הנפרדות הזאת, אנחנו, התפקיד שלנו כבני אדם תורנים, אמונים, לייצר על דרך נפרדות של אק. ולא על דרך נפרדות, שמה שנראה בהמשך בחלק זין, שנקרא נפרדות של שבירה, נפרדות של כאוס. נפרדות שכאילו מנתקים אותך מהדבר. זה כבר הרבה קורה אצל ילדים קטנים. הולכים לגן, מנתקים אותם מההורים שלהם. מה הם מרגישים? תחשבו לרגע, מה הם מרגישים במצב הזה? זה מצב כאוטי מאוד בשבילהם. אבל אתה אומר, אבל אני נברא, אני הולך לעבודה, מה אני אעשה? אז מישהו מרים אותו בכוח, מנתק אותו מאבא שלו, שם אותו על הכיסא, ואבא נעלם. ואני לא יודע אם הוא יחזור פעם. יחזור, לא יחזור. אבא חוזר, אבל למחרת אותו תהליך. ומשהו נצרב בנפש של הילד, מה לעשות? צריכים ללמוד איך לעשות את הדברים האלה נכון. והנפרדויות האלה קורות לנו הרבה בחיים. מה זה הרבה? כל הזמן יש נפרדויות. וצריכים ללמוד לעשות אותם נכון. אדם שחי מטרתית, לומד בדיוק את הנקודה הזאת שיש לנו פה, במשפטים האלה של התעס, זה מלמד על כל החיים, כי כל החיים זה נפרדות, ולבוא למצבים חדשים. המעבר בין מצבים זה המצב הזה. של הקבינור חוזר היורד לרשימה. כן. אז מרדכי שואל, מה ההבדל בין החוויה החיובית לחוויה השלילית? אז התשובה היא שהחוויה החיובית היא שעזבתי מתוך מגמה עתידית, מתוך הבנה שאני רוצה לעזוב. אני בחרתי להסתלק מהמדרגה, אני בחרתי לצאת מהבית לשיעור, אני בחרתי לצאת מהבית לעבודה. לא ניתקו אותי מהבית. אם אני לא מסכים לצאת לעבודה עכשיו מהבית, ואני נשאר כל הזמן עם התסכול, אני רוצה להיות בבית, זה חוויה שלילית. אם אני יוצא מהבית לעבודה, אם אני יצאתי למשל לשיעור, אבל אני רוצה להישאר במיטה, אז אני כל הזמן ארדם בשיעור. למה? אני עדיין עם הראש במיטה. אבל אם אני יצאתי מהבית, בשביל לבוא לשיעור, וכל כולי רצון לשיעור, זה חוויה חיובית שלא יפה. אתה שמח שאני יוצא מהבית. אבל טוב לך בבית. מה רע לך בבית שיצאת? לא רע לי בבית, מצוין לי בבית. עכשיו התפקיד שלי להיות בחוץ. מה רע בגלגלת? לא רע בגלגלת. אבל גלגלת מצטע את עצמה. מציתי את הזמן שלי עכשיו בבית. עכשיו אני חייב לצאת החוצה להביא כסף, כדי שבבית אחר כך יהיה יותר טוב. בגלגלת אחר כך יש פירוט. אם לא היה יציאה לאב, לא היה פירוט של גוונים, של חוכמה בתוך גלגלת.
אבל צריך לעשות את זה מתוך מודעות חיובית של היפרדות. וזה הבדל בין מודעות חיובית, בין יציאה חיובית ליציאה שלילית. יציאה שלילית, אני מתוסכל מזה שיצאתי. למה? כי היה לי טוב בבית. ושאתה שואל אותך, אתה שמח ללכת לעבודה? אתה אומר לה, כן. מה, אתה לא מתגעגע אליי? אומר לה, לא, בגלל הגעגוע אלייך אני שמח ללכת לעבודה. כי אני יודע שזה דבר חיובי שאני עושה עכשיו. מה, אתה לא מצטער? לא. אני שמח. שמח לעזוב אותי? כן. עכשיו אני שמח לעזוב אותך, כי זה לא טוב בשביל שאני אשאר איתך עכשיו כשאני צריך להיות בעבודה. אבל אם את רוצה שכשאני בעבודה אני אהיה עם הראש בבית, כל הזמן אני אהיה בפלאפון, אם שלחתי אס-אמס ונתגעגע אליך, בוא שיפטר אותי מהעבודה מיד. והקדוש ברוך הוא יפטר אותי מהלימוד, מהמדרגות, ואני אהיה כל הזמן באותו מקום עם הראש שם. וזה מה שקורה להרבה אנשים, למשל שיש להם חוויה מאוד חזקה של משהו מסוים, אפילו של העבודה, הם באים הביתה, הראש נמשך בעבודה. קורה להרבה אנשים שעסוקים בדברים שמעסיקים את המוח. אז הם באים הביתה, הראש בעבודה. אבל אני באתי הביתה, אתה לא באת הביתה. אתה באת במצב של כעס הביתה, מצב של תסכול הביתה. למה? אתה מתוסכל מהנפרדות שלך, ואתה נשארת שם. ואז יש לך אותיות שליליות. מה זה אותיות שליליות? זה ניצוצין שהקליפות ישתלטו עליהם. כי הקליפות יוצרות תסכול. אבל זה נלמד בחלק ז', ואני רוצה שנלמד אחרת. כשאנחנו נפרדים, הביטוש נעשה מבחירה, ובאים לפרצופה מתוך שמחה, וזה התקדמות בעבודה ולא גירעון. זה אומנם חיסרון, אבל מתוך יתרון גדול מאוד של לייצר גוונים באותו מערכת. כי גמרנו את התפקיד שלנו בגלגלתה, קיבלנו כל מה שאפשר, יוצאים הלאה, להמשיך באב. אני נמצא באמצע האוקיינוס, שחיתי באונייה, נגמר אפשרות לסיוע באונייה, נעבור לסירת מפרס. גמרנו עם סירת מפרס, אין רוח, נעבור לסירת משוטים. נמשיך להתקדם. אז מה, אני מתוסכל שעזבתי סירת המפרס? היא לא יכולה לייצר לי יותר תנועה. אז אני כל הזמן אהיה בסירת מנורה, בסירת משוטים, ואני אבכה על המפרס? מה הטעם? לא יהיה לי כוח אפילו לנוע עם המשוטים. כשאני במשוטים אני שמח, אני מתקדם, כי זה מה שאני צריך לעשות עכשיו. טוב. נראה הלאה. אנחנו קצת התפשטנו אולי יותר מדי. בואו נחזור לענייננו, לטס. עוד זין אומר לבטה ולא נכנס בתוכו והוא עושה עוד התגים. אין אתם לעיל בדברי הרב חלק ד' פרק ג' עוד ת' ובאו פנימי עוד פ' שנתבהר זה באורך ודע כי אחר שנפסק הזיווג בכלי העליון ועלה ממעלו דהיינו נאמר שג' עירה בדלת עכשיו ג' גם מסתלק ומעיר עכשיו ב' עכשיו ב' מאיר בג' אבל ג' כבר לא מאיר בד' כשג' מאיר בד' אז הוא חוזר שלו התגבר על ד' אבל עכשיו שגם ג' הסתלק אז מה קרה לד' כשג' מאיר בד' רשימה של ד' שרשימת התלבשות יצאה בסוד תגין עכשיו כשג' כבר לא מאיר בד' כי ג' הסתלק ועכשיו מאיר רק ב' אז ד' חוזר למדרגה למה? כי ב' כבר לא, ג' כבר לא יכול להוציא את ד' מהמדרגה, כי הוא לא מאיר שם יותר. אז מה נשאר שם? רק רשימה מאותה ניצוצין של ג' שיש שם. ברור? אני מאוד מבקש. אני מציע עכשיו ציור, אבל ציור זה רק משל. מי שישאר עם הציור, עושה לו עצמו שריטה בנפש. ואני שואל האם התג הוא זמני, רק לזמן שאור חוזר היורד מאיר לכלי התחתון, התשובה היא כן. בדיוק זה ההסבר. אז בואו נראה. למשל, יש לי פה מדרגה של דלת. עכשיו באה גימל, ויש בגימל אור שמאיר בדלת. הוא בא ופוגש בדלת רשימה. יש ביניהם הקאה. הרשימה הזאת, רשימת ההתלבשות,
יוצאת החוצה בסוד הגין. למה? כי יש פה אור שמאיר בדלת. והתגין האלה של דלת, האור הזה שהאיר קודם בדלת, יצא החוצה. יודע, הוא יצא החוצה, ישיר רשימה דית לפשוט. בא אור חוזר היורד של ג', מאיר אור חוזר היורד בדלת, אז דלת יוצא החוצה. עכשיו באה מדרגה נוספת. מדרגה של בית. עכשיו, בבית הזה, גם מאיר אור. והאור הזה מאיר אור חוזר היורד. במצב הזה, הג' הזה עכשיו, אולי נעשה את זה יותר מצומצם, נעשה ככה. עכשיו, הג' הזה, הבית הזה מאיר בג' שהוא רקני. דיינו, שהאור הזה הסתלק, והוא עכשיו נמצא למעלה. אחרי שהוא הסתלק ונמצא למעלה, נשארה פה רק רשימה מהג'. אז פה כבר, זה כבר לא יכול להעיר. זה כבר לא יכול להעיר. אז אם הוא לא מאיר, אז התגין האלה שהיו למעלה, חוזרים חזרה למדרגה. כי אין את האור הזה כבר שמוציא אותו מהמדרגה, כי האור הזה כבר הסתלק מג', ועכשיו ב' מאיר בג'. כשב' מאיר בג', אז הוא מוציא את הג' הזה גם בסוד הגין, מחוץ למדרגה. ואז כשיהיה א', אז גם התגין האלה יחזרו למדרגה. כשיש ב', אז תגין של ג' חוזרים למדרגה. ואז מה יישאר לנו פה במדרגה הזאת? יש לנו, מה שקרה פה בהקעה הזאת היא, השאיר לנו ניצוץ מאור, מאור הגימל, ותגין מאור הדלת. והניצוץ מאור הגימל יהווה את הנקבה של הכלי דקטר, והתגין האלה יהוו את הזכר של כלי דקטר. ואז ישאר לנו במדרגה, בכל אחת, למשל בגימל ישאר לנו גימל דית לפשוט, אבל בדוביות, כי יש לנו מהניצוץ, יש לנו רק בית. אז בכל אחד מהמדרגות, בכל אחד מהכלים, יש לנו תמיד במדרגה אחת יותר קטנה מצד האוביות, שמה שמייצג את זה זה הניצוץ, זה הניצוץ הזה זה הכוח של החיסרון שהאיר למקום הזה. או הניצוץ זה ההקעה בין אור חוזר היורד לבין הרשימה שהייתה, תכף נדבר קצת יותר על זה, שזה מה שנשאר במדרגה. אחר כך התגין האלה חוזרים למדרגה. הם נקראים תגין רק באותו רגע שהיא רגים אל בדלת. אבל על שם זה נקראו תגין גם לאחר מכן. אפשר גם לומר, לא כתוב את זה ככה, אבל שם תגין, כי הם מקשרים לעליון. וזה כמו מעל האות. כי הם באמת במדרגה מעל האות. אבל מה שכתוב בכל המקומות, רוב המקומות, שתגין זה על שם שהם יצאו מהמדרגה במצב הזה. אז אמרנו, אוקיי, עם כל זה, אותה הערה מרחוק שנקרא תגין לא פסקה, אמרנו לרש למד ג' גם לאחר זה, משום שאין עדר מרוחני כנודע, בסוד מעולם לא זז השכינה. יוצא עם כך. אמרנו לרש למד ד'. יוצא מכך שהאור חוזר הזה, והתגין נשארים לעולם שם במדרגה, והם נותנים לנו את הכוח להמשיך את הזיווגים. עוד ה' ג' המכונות בעשר ספירות. כתר, שער ספירות ומלכות. כתר הניח רשימה ולא כלי. למה לא כלי? למה הוא לא הניח כלי? מה זה כלי? עוד. דיינו, עוד. ניצוצים. מכלי שמעליו. ולכתר אין כלי שמעליו. אין לכתר משהו שיוצא מעל הכתר שיעיר לאור חוזר היורד ויעדה שם ניצוצין. אז ברור שהוא לא ישיר כלי. אבל הרשימה הוא מניח. שאר הספירות הניחו רשימות וכלים, כי לכל אחד מהרשימות יש כלי מעליו ויש את אותו עצמו. אז הוא ישיר רשימה ממנו עצמו, ומהכלי שמעליו
הוא השאיר ניצוץ. מלכות הניחה כלי, ולא רשימה. למה לא רשימה? היא את עצמה אין לה. אין לה רשימה. אבל את הכלי שמעליה, יש לה. ולכן כלי, כלי שבא מציצין שמעליה, יש לה. אותי, וכן עשו כל הספירות, חוץ מכתם. שהניח הרשימו לצורך החוכמה, אבל לא, לא עשה בחינת כלי, בחינת אוביות, שהיא נקבה, שזה בחינת אות. הנובע מניצוצין, מהקעת אור חוזר היורד, ברשימה די התלבשות. לפי שבשלמה שער הספירות, בא על אותם למעלה על ידי הקעה במשל למעלה מהם, והקעה של הרשימו די התלבשות, הנעשית מבחינת הכלים, דיינו האותיות. אך הכתר לא יש מי שיקה ברשימו שלו בעלייתו. למה? אין מישהו מעליו. מתי כן יקה? אם יבוא הפרצוף הבא ויעיר שם. לכן לא נגמר עדיין הכלי שלו. והרי כי הכתר הניח רשימו ולא כלי. שער הספירות הניחו רשימו וכלי המלכות. הרשירו רשימו, הניחו רשימו. וכלי המלכות הניח כלי ולא רשימו. עוד חטא למטה. כתוב למעלה, וכן עשו כל הספירות חוץ מכתר. מסביר בחטא. פירוש שאותה רשימה נעשתה לבחינת כלי של הזכר דור חוכמה. בכתר נתפשטות בית. הנקרא אבדק. וזה שכותב שמכתר הניח הרשימו לצורך החוכמה, אבל לא עשה בחינת כלי. מה זה הניח רשימו? הוא מסביר מה זה לצורך החוכמה. לצורך החוכמה, הכוונה לאור החוכמה. אור החוכמה זה התפשטות בית. שאיר בכלי דקטר זה התפשטות א'. הרי נשארו כלים ריקנים של גלגלתא, שבא פרצופה ואיר בהם, לאב יש רק אור חוכמה, אז הוא איר בכלי דקטר, או חוכמה איר בכלי דקטר. אז הוא אומר ששם השאירה רשימה. הרשימה שנשארה שם היא נעשתה לכלי של זכר דאור חוכמה. וזה שכותב הרב מכתר שהניח הרשימו לצורך החוכמה, אבל לא עשה בחינת כלי. כלומר, שלא עשה בחינת כלי לצורך הנקבה של אור החוכמה. בכלי זה כתר של התפשטות ב' כמו שהתבהר בסמור. כי מה זה הכלי זה נקבה? מה זה כלי לצורך הנקבה? אות. אות לא הניח. אות את. כתוב למעלה. אבל לא עשה בחינת כלי. מסביר ב' את. שעצם מבחינת הכלים דעקודים נעשו מאור האב, הנשאר מאור הסתלקות גופו. אז מה זה כלים דעקודים? היה אור הזך ואור האב שהתפשטו מהראש לגוף, אור הזך הסתלק, נשאר כלי, שזה אור האב הכללי. ומזה תבין שאין כאן מדובר בכלי דקטר גופו, זה ודאי נשאר. זה לא אומר שקטר לא השאיר כלי, הכוונה לא היה כלי אחרי ההסתלקות. הרי למדנו. למשל כשגלגלת, כשהטעמים מסתלק, אז ודאי נשאר כלי. אבל מבחינת הכתר, למעלה, אין מישהו מעלה שיעשה אור חוזר היורד. לכן היא לא ישירה ניצוצין, זה הכוונה. לא כלי, כלי כללי של האב ודאי ישירה. אור האב. וזה תבין שאין כאן מדובר מכלי דקטר גופו, אלא הכוונה לכלים דהתפשטות ב' הבא לאחר הסתלקות של התא. אז מה אתה מדבר איתי על כתר שלא השאיר? כי אמרנו שכל בחינה קודמת משאירה אותיות שמעוות את הבסיס לכלים של הפרצוף הבא. אשר יש שם בכלי דקטר, בחינת זכר ובחינת נקבה, וכן בכלי דחוכמה ובינה ויסוד ומלכות, כמו שמבר הרב לקמן. והנה, הכלים של הסחרים משם נעשו מן הרשימות להתלבשות הנשארות בכלים דקודים. אז מאיזה רשימות נעשו הסחרים? הכלים של הסחרים, ממה נעשו? מרשימות די התלבשות. והכלים של הנקבות נעשו מהניצוצין הנופלים מאור חוזר היורד לתוך הכלים די עקודים.
אז יש לנו פה כלים של נקבות וכלים של זכרים. ממה נעשו הכלים של הנקבות? מהניצוצים. מה נעשו הכלים של הזכרים? וזה אמרו שרקטר הניח ישימו לצורך חוכמה, דהיינו הכלי של הזכר דור חוכמה שבכלי די קדם פשוט בית, זה כלי לזכר. מה זה כלי לזכר? רשימה די התלבשות. כתר הניח רשימה די התלבשות, אז הוא הניח כלי של זכר, דהיינו בסיס רשימות לכלי של זכר, אבל לא עשה בחינת כלי לצורך הנקבה אשר שם. מה זה לא עשה בחינת כלי? מה זה בחינת כלי? ניצוצין. דהיינו הכנה לכלי. שנקרא אות. אות יוד. ועל ידי הכרה במה שלמעלה מהם. בעלותם למעלה על ידי הכרה במה שלמעלה מהם. אומר, כלומר, איך נעשה האות, איך נעשה הניצוץ הזה שהוא מהווה הכנה לכלי דה נקבה? כלומר, על ידי זיווג דעקה מבחינה אשר למעלה מהכלי שנתרוקן מהאור. נמשך ויורד אור חוזר לכלי שנתרוקן. למשל, יסוד מהיר למלכות, הוד מהיר ליסוד, ומזה נהיה תקעה. כתר מהיר לחוכמה, מהיר לכתר, מה יש מעליו? כלום. אז אין אפשרות לעשות ניצוץ. אין הקעה. דהיינו, אחר שנסתלק האור בכלי מלכות, שום משום שנזדקח המסך מבחינה ד' לבחינה ג', שהיא יסוד, נעשה זיווג בכלי של יסוד. הנה, אז יורד אור חוזר מערת הזיווג הזו די יסוד אל המלכות שנתרוקנה מהאור. וזה אמרו על ידי הקו במה שלמעלה מהם. נמשך האור חוזר לכלי, כל כלי במה שלמעלה ממנו. אז מלכות הקו עם היסוד, יסוד עם ההוד, הוד עם הנצח, נצח עם התפארת, תפארת עם הגבורה, גבורה עם חסד, חסד עם בינה, בינה עם חוכמה, חוכמה עם כתר, כתר עם, עם ה? אין. אז זה ניצוץ. כף. הקו במה שלמעלה מהם והקו של הרשימו. הרשימה שנשארה בכלי שנתרוקן, מכה באור חוזר היורד לכלי שלו. משום שהוא הופכי לאור חוזר היורד, כנאמר להם, הסברנו כמה טעמים, למה יש ביניהם שון. אחד בדרך למעלה, אחד בדרך למטה, אחד אור חוזר היורד, אחד אור של רחמים, וכן הלאה. זכר ונקבה, דין ורחמים. ועל ידי הקהה זו נולדו ונפרשו ניצוצים מאור חוזר היורד, ונופלים לתוך הכלי שנתרוקן. ובניצוצים אלו נעשו הכלים. מה תוסיפו? איזה כלים? לא מספיק, של הפרצוף הבא להגיד. של הנקבה. נכון מאוד, מי אמר? נכון מאוד. כלים של הנקבה, בטור א', למטה הגדרנו. הכלים של הזכרים מהרשימות התלבשו. הכלים של הנקבות מהניצוצים הנופלים. אז על איזה כלים מדובר פה? של הנקבות. עוד למד. כתוב למעלה, היה נעשה את בחינת הכלים. היינו הכלים לצורך הכלים של התפשטות ב'. אבל דיינו, האותיות הם כלים לפרצוף הבא. הם מה שנשאר במדרגה לצורך החוויה הבאה. לא לחוויה הזאת. לחוויה הזאת יש כלי. אכלתי אתמול סטייק, נשאר לי רשימות מהסטייק הזה. יש לי את הרצון לסטייק הזה. אבל אני מדבר פה על החוויה הבאה שאני הולך לעבור. איך אני אחווה אותה? אבל הכלים דעקודים תתפשטות ב' נעשו מעורב. זה התפשטות, איך זה התפשטות ב'? א' כתוב. אבל הכלים דעקודים תתפשטות, עוד פעם אני אומר, מה שאמרתי קודם לא היה נכון. אבל הכלים דעקודים תתפשטות א', נעשו מעורב, פשוט, אור הזך הסתלק, נשאר עורב, זה כלים. אז כשאומרים שכתר לא ישיר כלי, אין הכוונה שהוא לא ישיר את הוראיו. הוראיו נשאר. מה הוא לא ישיר? אות, שזה ניצוץ, שהוא הכנה לכלי דהתפשטות בית, לכתר. וזה בקדושה. אבל אם זה לא היה בקדושה, אז הוא כאילו ישאיר, ואז אדם תמיד רוצה מה שהיה לו קודם, רוצה לחזור להודו. למה? קליפה. הוא היה חילוני, שמע מוזיקה חילונית, עכשיו נהיה דתי,
עוד פעם רוצה את זה. למה? הרי הסתלקת משם, לא? אבל מה אני אעשה? אני רוצה. יש לי תענוג כזה בלב. תענוג כזה בלב, זה ניצוץ לא נכון. הלכת ממקום מסוים, ואם נשארת שם ניצוץ במקום שאתה לא יכול לקבל אותו חזרה בקדושה, זה קליפה. אבל אמרתי כבר על הקליפות נדבר בהמשך. עוד מהם, הכתר, לא יש מי שיקם ברשימו שלו בעלייתו. כי והגיע המסך להזדקרות הגמורה, כי בחינת המעציל, שורש של המדרגה. הנה אז כבר פסק כוחו. אין בו עוד שום זיווג דקה שיוריד לו חוזר מקליד הכתר אחר שנתרוקן מהאור. לכן לא נגמר עדיין מבחינת הכלי שלו. למה? כי יש שם ניצוצין, מה הוא חוזר היורד כמבואר. ובכתר, כתר אם כך, לא משאיר שום רשימה. אם כך, הסביר לנו בעיקר על מבחינת הכתר, שכתר הניח רשימה ולא כלי. אגב כך, אנחנו מבינים על הכלים האחרים. אבל המלכות שהניח הכלי ולא רשימה, זה לא הסביר לנו פה, למרות שזו הכותרת, למרות שמופיע באותי, זה הסביר לנו באותיות הקודמות שהספקלריה דלא נערה, ולכן היא לא משאירה הרשימה, תהי התלבשות. אז אין לה זכר. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. הסבר באופן מפורט כיצד נוצרים הניצוצים. ואגב כך, מה אין תגין? אבל עיקר הסבר אני רוצה לניצוצים. שאלה שנייה. מה ההבדל בין ניצוצין לאור האב? שאלה שלישית. הסבר מדוע כתר משאיר את הוריו, לא משאיר ניצוץ. כן משאיר הכנה לכלי דזכר, לכלי הבא, למדרגה הבאה. ולא הכנה לכלי דנקבה. שאלה רביעית. ממה נעשים הכלים של הזכרים וממה הכלים של הנקבות של הפרצוף ביחס לפרצוף הקודם? שאלה חמישית. מהי היפרדות נכונה, מהי היפרדות שלילית, על פי תהליך הקאה בין אור חוזר היורד לרשימו להתלבשות של החוויה הקודמת. עד כאן היום, תודה רבה.